שלנו. אז אנחנו ראינו את יגאל פריד, השופט שמוביל את שחקני שתי הקבוצות למרכז השדה, ועוד לפני שנתפנה למשחק של היום יהיה לנו טקס לזכרו של אחד מהגדולים בעבר, הגדולים של מכבי תל אביב והנבחרת שהלך לעולמו. עוד מעט זה יקרה. שוב אל ההרכבים, מוטי, ואתה יודע, עם כל החסרונות, אני מסתכל על ההרכב של מכבי תל אביב, הרכב יציב מאוד וגם ספסל יציב. כן, זה מה שאמרנו גם קודם, שמכבי תל אביב לא יכולה לפקוד שחסר לה שחקן אחד או שניים, כי אתה רואה שיש לך שחקן כמו שכטר בהרכב, דן ביטון, דור פרץ וגולסה, כל אחד היה רוצה בקישור שלו, בהחלט עדיין הרכב חזק, למרות שציינו את החיסרון של שני שחקנים שמפקיעים הרבה מאוד שערים. יגאל פריד כאמור יוליך את צוות השופטים היום כאן בבלומפילד, ואת צוות העבר יוביל זיו אדלר. אשדוד עם הרכב הזה. אשדוד עם ג'ירפי בשער, זסנו, סווטקוביץ', אוואני וקמאני בהגנה, בואקל, גורדנה ובגיוקו בקישור, ושלישייה קדמית עם דין דוד, עם עזיז ביו ומוחמד כנען. האדומים של אשדוד עם כדור הפתיחה מול הצהובים של מכבי. מכבי תל אביב רוצה לנצח ולחזור כדי שתי נקודות ממכבי חיפה. אשדוד רוצה לנצח כדי להתקרב לפלייאוף העליון, מקום שבו לא הייתה 9 שנים. דנה משחרר את הכדור, אבל פרץ צריך ליירט אותו. ראשון של פרץ להשאיר את חותמו על הדקות הראשונות. 38 שניות, חטיפה אחת, מסירה לגול וחטיפה נוספת, חילוץ כדור לאאוט. אספק יפה. כן. אנחנו כבר מדברים על אספק של דור פרץ, 3 שערי הליגה שלו העונה באו ב8 המחזורים האחרונים, ובנוסף לכך הוא כבש גם בגביע לא מזמן. כל הנתונים האלה, מכבי תל אביב תצטרך אותו במיטבו גם היום. מספר 4, אוואני, נעשה כדור ארוך לעבר ביו, שכבש את אחד משלושת השערים בניצחון בסיבוב הראשון. הרננדס, שער הליגה היחיד שלו היה גם כן באותו משחק נגד אשדוד. הנה הרננדס, פרץ, ביטון, פיבן, ייני, אין כאן עבירה, אשדוד יש לה שני שחקנים מעבר לקו, היא תנסה להגיע אליהם ואחד מהם נתפס ונבדל, או שמה הייתה כאן עבירה?
נבדל אין פה כנראה עבירה. זה עבירה על הרננדס. אשדוד משחקת עם שלישייה קדמית, שקנאן הוא שחקן שאוהב את הכדור לרגל, ביו ודין דוד, שני שחקנים מהירים, הם בנויים יותר ליציאה למתפרצות, לקבל את הכדורים לשטחים שיהיו מאחורי ההגנה של מכבי. עוד חטיפת כדור, וזהו ביטון שמשחרר כדור לצד השני של הרחבה, בא לאמצע כדי לקבל, אבל לא מקבל. דן ביטון שאת רוב ההופעות שלו בליגה עשה במדי אשדוד, בינתיים עם נוכחות מצוינת בתוך הרחבה. כן, אבל המסירה שלו לא הייתה טובה, לדעתי הוא גם לא מסר למתן חוזז, הוא חיפש את הכדור לשחקן אחר. תכף אני אגיד לך מי זה היה, כי פשוט לא הספקתי לראות, אבל הוא מנסה לתת את הכדור כאן לגולסה, וזה יוצא לו עמוק מדי, זה מגיע איכשהו לחוזז. אבל אשדוד שהחמנו מאוד להגנה שלה בפתיחה של המשחק הזה, כבר עם שתי טעויות במסירות לא טובות ליד הרחבה נגד מכבי תל אביב. פעם ראשונה יצאת מזה בשלום, פעם שנייה בשלום, בסוף משלמים על זה מחיר. עוד מסירה לא טובה של אשדוד, אבל ג'רלדש מחזיר לה את הכדור, זהו הוואני. הולך לשוער שלו ג'רפי. רן בן שמעון מנהל את המשחק ה-700 של מועדון ספורט אשדוד בליגת העל. סבורית 700 משחקתי באשדוד בעונה הראשונה שלה בליגת העל 94-5. לא, זה היה עירוני אשדוד. עירוני אשדוד, מדבר על מועדון ספורט אשדוד. זה כבר ספירה חדשה. ג'רלדש עם כדור הרוחב מסוכן מאוד, זה יוצא לקרן קרוב מאוד. שוב, דיברנו על הנוכחות של דן ביטון. כן, אבל איך נהיה קרן? זה היה נראה כאילו דן ביטון בעצמו הוא האיש שמחמיץ. הנה הכדור של ג'רלדש, מצוין. הכדור לא הגיע לביטון. לא הגיע. לא הגיע. נעצר לפני על ידי אחד השחקנים. הוא הגיע לביטון, הוא פגע בשוער. הוא פגע בג'רפי. קרן של מכבי. כדור טוב לתוך הרחבה. יש כאן עבירה תוקף תוך כדי העלייה אל הכדור. בכל מקרה, זה בידיים של ג'רפי. מבחינת ההגנה, פתיחה לא טובה של אשדוד. פחות מ... אנחנו 6 דקות בתוך המשחק. מכבי תל אביב 3 פעמים כבר נכנסה לרחבה בצורה מסוכנת, שרק הפס האחרון לא היה טוב, אבל ביותר מדי קלות היא הגיעה למצבים. הנה עוד חטיפת כדור. זו פעם רביעית שאשדוד מאבד את הכדור במחצית המגרש שלה. עוד לא 7 דקות במשחק. פרץ נכנס שם לתוך הרחבה, הכדור הולך אליו. לפחות עכשיו ההגנה של אשדוד קצת יותר מסודרת. הכדור הולך אל ביור, אבל הוא לבד, לבד, לבד. טננבאום זוכה לפגיעה ראשונה במשחק היום. ייני, פרץ, סבורית. שכטר מחכה לפגיעה הראשונה שלו. בינתיים זהו ג'רלדש. תל אביב בא למשחק היום עם 6 ניצחונות ליגה רצופים. 2 חלפו מאז מכבי רשמה 7 ניצחונות ליגה ברציפות. זוהי עבירה על פרץ.
להחזיק בכדור יותר משנייה אחת או שתיים. מוואני מרחיק. זו עבירה על ביו. ביטון, יש כדור מצוין ביטון, אבל סגירה טובה של שני שחקני אשדוד מונעים ממכבי תל אביב להמשיך. כדור טוב, משחרר בגיוקו, ססנו, ססנו מתרשת ראשון, קם ראשון מוכשל וכדור חופשי לאשדוד. עוד הייתה עבירה קודם, כאן הייתה עבירה על ביו ששוכף פה ולא קיבל את השריקה. זה הפריצה היפה של זסנו, פה הייתה כניסה על הרגל של ביו, לא נשרקה עבירה של פיבן, אבל כאן כן נשרקת עבירה של סבורית. הכדור הוא של אשדוד, שבדרך כלל קבוצות מתחילות לא טוב, הן צריכות התקפה אחת טובה בשביל להיכנס למשחק. יכול להיות שזאת ההתקפה שמחזירה את אשדוד למשחק הזה, התחילה אותו לא טוב, אולי עכשיו. רוי גורדנה ינסה להפוך את הפעיטה הזאת לשער. פיץ את הכדור לעבר חמישה, שישה שחקנים שלו שהיו ברחבה, ולא יוצא מזה שום דבר, אלא כדור חוץ. כמאני החליק, הכדור היה אליו, בדיוק לראש שלו, אבל עוד לפני שהוא הגיע לכדור הוא כבר היה על הדשא. להסעה. ביו מגיע ראשון לכדור, אבל איכשהו הוא מדלג מעליו ומפסיד אותו שוב. הרננדס. רדש, פרץ, פרץ מנסה להכניס את ג'רלדש. זה דין דוד שירד איתו. היה כדור טוב של פרץ, דין דוד ירד עם המגן שלו עד לרחבה, לקח את הכדור ראשון. איזה טעויות, איזה טעויות אשדוד עושה ליד הרחבה. שוב ג'רלדש. הרננדס. דין דוד. את הכדור בחזרה, מקבל, זה מתחיל טוב, אבל דין דוד לא עוצר את הכדור כמו שצריך, וזה כבר שגולסה בצד השני. פרץ משחרר את הכדור מצוין, למכבי יש ארבעה שחקנים מול שלושה. שכטר מקבל את זה, ובסופו של דבר גם ההתקפה הזאת נגמרת. חוזז עם המסירה הלא טובה האחרונה, וחוזז צריך יותר ביטחון בשביל ללכת לשער לבד. יש לו כל הזמן את הרצון רק לחפש איך למסור לשחקנים אחרים. הוא קיבל כדור כאן, לא כאן, זה כבר המהלך של דין דוד שחילץ את הכדור, אבל הכדור הראשון שהוא קיבל מדור פרץ, זה היה טעות של ג'רפי, זה מה ש... כן, כן, זה היה דין דוד שהחזיר לג'רפי, וג'רפי עם המסירה הזאת שהיא חסרת אחריות ויכלה לעלות ביוקר, אבל הכדור ש... עוד חטיפה. כן, עוד חטיפה, וזה פרץ מאוד פעלתני, בתוך הרחבה החליט לא לבעוט לשער אלא למסור, ואף אחד לא היה בעל הפתרות, הוא מכן היה הבועט מהזווית הזאת. אתה עם אשדוד, וכנראה שיש בעיה... לא,
כן, יש בעיה, זה לא פעם ראשונה שהוא מחזיק את הרגל כנען, יש כנראה בעיה איתו, ראינו אותו מחזיק את השריר האחורי גם קודם לכן. בינתיים הבעיה של אשדוד זה איבודי כדור, שישה או שבעה איבודי כדור באזור הרחבה שלה, למזלה מכבי לא מענישה אותה, לא חדה מספיק, אבל אם זה יימשך ככה בסוף יבוא העונש. זסנו, יש לו ארבעה שחקנים, הוא לא מגיע אליהם, מסירה לא טובה. כנען, פיתון. מכבי תנסה לצאת מהר, אבל אין לה את הכדור. רענן, ספר לנו. קודם כל באשדוד מודאגים ממצבו של כנען, הנה עכשיו גם רן בן שמעון שואל אותו אם הוא יכול להמשיך. בכל מקרה הוא מרים את יעקב בריאון לחימום, ודיברתם קודם על המתפרצת של דין דוד ועל האיבוד כדור שלו. רן בן שמעון השתולל עליו וצרח עליו על זה שהוא לא מסר ימין על המגן ובעצם איבד את הכדור בחזרה. דין דוד, כדור שלו מגיע לשכטר דווקא, שכטר יש את פרץ, פרץ יש את חוזז, יש לו גם את שכטר, עכשיו גם גולסה מגיע, וכדור של פיתון לעבר המסגרת, לא מצליח לעבור את ג'רפי. חלש מדי, פס לפינה רחוקה, היה צריך לשים את הרגל, להפציץ את הפינה הרחוקה, לא לחפש את הדיוק עם הפס, זה לא פנדל, זה לא היה זווית בשביל דיוק, זה היה זווית לעוצמה. דן פיתון שהוא מלך המבשלים של הליגה, יש לו גם שני שערים. הנה הוא מקבל עוד הזדמנות והכדור הולך אל העמוד וזה נכנס פנימה. החכה, לא יודע על מה אוואני חשב, אבל גולסה היה שם כדי לדחוק את זה פנימה, ומכבי עולה ל-1-0 אחרי רבע שעה. אשדוד מעלה את מכבי תל אביב ליתרון אחרי רבע שעה שהיא פשוט מוסרת לכדורים ואומרת לה בואו תפקיעו לנו שער. שבעה איבודי כדור באזור הרחבה, ובסוף האיבוד השמיני הוא כבר בתוך הרחבה, וזה עולה לאשדוד בשער. זה התחיל כאן שוב עם התקפה יפה, הוצאת החוץ הזאת, תכף תיצור פה את המצב הראשון, הנה הוצאת החוץ כדור רוחב. כאן ביטון צועק כזו ובועה טוב, הפעם ג'רפי עודף את זה לקורה, וכאן הוואני, שבמקום להעיף את הכדור, בלי לחשוב בכלל, רוצה למסור ימינה כאן לאחד השחקנים שלו, הנה כאן, הוא רוצה למסור לסווטקוביץ' בתוך רחבת החמש, ועל זה כבר אי אפשר לא להעניש, ובעצם התיקול הזה של גולסה הופך לשער. שער הבכורה של גולסה בליגה היה נגד אשדוד, שער היה שחקן צעיר מאוד במדי מכבי חיפה, גם שער הפרידה שלו במכבי חיפה היה נגד אשדוד, זהו השלישי שלו. ומכבי, כמו שאתה אומר, זה לא מכבי עולה ליתרון, זה אשדוד מעלה, והנה עוד טעות, עוד איבוד כדור, ומכבי שוב חוגגת בתוך הרחבה, אלא שהפעם הכדור מגיע אל ג'רפי. אני לא ראיתי מקבץ כזה של איבודי כדור וטעויות ב-16 דקות הראשונות, והנה עוד אחד. המשפט. מדהים, תראה, מכבי לוחצת, מכבי קרובה לאשדוד, אבל הקלות שבה, המסירות הלא מדויקות, השחקנים שלה פשוט איבדו את הביטחון, אף אחד לא מנסה לעשות שום דבר אחר, כולם מתחכמים, מסתבכים. אני חושב שהם צריכים לדלג על המסירות בקישור, להתחיל לעקוף את זה עם כדורים יותר ארוכים לשלישייה הקדמית, כדי לפחות לצאת קצת מהלחץ הזה. ואני אשאיר את הכדור להוצאת חוץ. בסופו של דבר הרננדס. גם רואי גורדן המשתתף במשימות ההגנתיות. דין דוד בינתיים לא דוחף, לא הייתה לו נגיעת יד. הכדור הארוך שהוא הגיע אליו, הוא לוקח אותו לדעתי מהיד. השער הראשון שגולסה העונה היה נגד נתניה, זהו השני. זהו התשיעי שלו במדי מכבי, ה-22 בסך הכל לליגת העל.
ביני. הרננדס. עכשיו יש יתרון מספרי לאדומים של אשדוד על הצהובים של מכבי. אני רק אומר יתרון מספרי, וזה אומר שצריכים לחשוב על משהו קצת יותר חכם מהבעיטה הזאת. חטף יפה בגיוק את הכדור, בכלל שחקן מאוד מוכשר הבחור הצעיר הזה, אבל הקבלת החלטה עכשיו הייתה לא נכונה. היו לו שלושה שחקנים שהיו איתו בהתקפה המתפרצת הזאת, היה צריך לחפש אחד מהם. אשדוד נראית מאוד מבוהלת, גם בהגנה וגם בהתקפה האחרונה, היא מאוד לא מרוכזת, וכמובן שהשער שספגה לא יוסיף לה הרבה ביטחון להמשך. רן בן שמעון צריך לנער את השחקנים שלו, צריך לעשות איזשהו שינוי, כי אם אשדוד תמשיך ככה, היא יכולה לספוג כאן תפוסה. כן, ואחד הדברים שהיא צריכה להבין זה להפסיק לחפש את המסירות הקצרות בכוח באזור הרחבה. אם זה לא עובד, אז תשנה, תדלג על זה, תעבור קדימה. בשתי התקפות האחרונות אשדוד, הנה, הולכת קדימה. גם אם הכדור לא מדויק, עדיף לאבד אותו כאן מאשר לאבד אותו ליד הרחבה. כל המשחקים, כל עשרת המשחקים העונה שבהם מכבי תל אביב כבשה את השער הראשון, היא ניצחה. צריך להדיג את אשדוד לא פחות מהנתון של עיבודי הכדור. יני דין דוד, עבודה טובה של הרננדס עם החסימה הזאת. פרנקל מכניס ללחץ את השוער שלו, תראו את שחקני מכבי תל אביב עטים על הכדור, הפעם הם לא מצליחים לחטוף אותו. השופט מחזיר את המהלך, הייתה שם עבירה על כאן. העבירה הייתה של ייני, לא של החוטף בסוף, אלא של ייני לפני כאן. זה העבירה, כאן הוא נתן יתרון, אבל אז בא העיבוד והוא החזיר את המהלך אחד אחר. יש כאן עבירה שוב של שחקן מכבי על אוואני. פעם חמישית העונה ששכטר תרקל פותח של מכבי, נוסף ל-13 משחקים שבהם עלה מהספסל. לא בפוקוס לגמרי השחקנים של אשדוד, וכאן באות הטעויות שלהם גם הדבר הזה של בגיוקו. שנים וחודשיים מאז הבחורה של ייני, היום בן 34, שחקן עם מספר ההופעות הגבוה ביותר במכבי תל אביב, אז התחילה ליגת העל בשנת 99. כדור הולך אל חוזז, גם מגיע אל חוזז, וחוזז עם כדור רוחב. שוב, לא היה לחץ על הגנת אשדוד בתוך הרחבה והיא לא הצליחה להרחיק את זה. עכשיו אין לחץ, והרחקה לא הכי טובה. שוב דין דוד נאלץ לבוא לאחור כדי לקבל את הכדור. אולי עכשיו אשדוד תעבור את האמצע. יש כאן עבר.
סוהר ססנו, בן 19, עם הופעה נדירה בהרכב הפותח, פעם רביעית העונה בסך הכל. ננסה להגיע לכדור הזה, לשף. לא אוהב ג'קי את מה שהוא רואה. אשדוד בשמונה משחקים שבהם ספגה את השער הראשון, סיימה אותם עם שבעה הפסדים, רק נגד הפועל תל אביב היא צריכה להפוך ולנצח. רודנה. קמהני. רודנה. אולי עכשיו אשדוד, הנה בא כדור הרוחב, והנה בא הביתה, והנה בא השער, לא! איזו הצלה של טננבאום שמחפה על השמטת הכדור שלו מקודם לכן. קודם כל יש פה שריקה אולי לנבדל בביתה השנייה, אבל טננבאום עדף את הכדור הראשון לא טוב, את הכדור השני הוא כבר מציל שער, הנה שוב המהלך הזה, מכבי איכשהו פה פספסה את הכדור, טענה לעבירה, הביתה הראשונה, תראה, טננבאום לא מגיב טוב, כאן. לא מגיב טוב, הוא עודף לא טוב, אבל האיש שבעט, דין דוד, היה בנבדל, כך שגם אם היה פה שער, העדיפה הלא טובה הייתה בגלל ימי, שים לב למעורבות של ימי. כן, הוא פתאום מפספס את הכדור וזה מפתיע את טננבאום. כאן הוא כבר עוצר עצירה נהדרת, למרות שהיא כבר הייתה כאן שריקה נהדרת. לא ניקח ממנו את העצירה הנהדרת, אז בטח. אבל אשדוד התעוררה, אולי עכשיו היא נכנסת למשחק. התגובה של חוזז, שמצליח לחלץ את הכדור, אבל עדיין לא ממש להעיף אותו רחוק מהשער. עכשיו יעשה את זה טננבאום. אף אחד לא יבוא ללחוץ את סבורית. עשרים וחמש דקות עם שער אחד למכבי. סבורית. וואקי מפסיד את הכדור הזה. הכדור הזה הולך אל דין דוד. נתנה לנגיעת יד, אבל השופט רואה, הוא שם, בכל מקרה כיוון עם חילוץ טוב, שמתחיל התקופה חדשה של פרץ. איזה יופי של כדור, חוזז נכנס, ומכבי הולכת לעוד כדור קרן, אחרי ההרחקה של צווייטקוביץ'. כדור גדול של דור פרץ, ראה את התנועה של חוזז, חוזז מאוד מהיר. נתן לו את הכדור לעומק. אבי תלך כנראה על קרן קצרה. הנוכחות של השחקנים שם. נקרא הכדור לתוך הרחבה, התרומות אחת של הרננדס, עוד ניסיון של פרץ שמבקש שם נגיעת יד. בסופו של דבר פיבן שם כדי להרחיק את הכדור. העונה של פיבן בליגה. 14 ההופעות הראשונות של פיבן בליגת העל היו במדים של אשדוד לפני שבא למכבי תל אביב. שכטר, כדור נלקח ממנו במהירות. ייני הולך אל פרץ.
לחץ, מוריד את זה טוב לחוזז. סבורית. ג'רלדש. פיבן. כרגע במקום השלישי, המקום הגבוה ביותר שהשיגה אשדוד אי פעם בליגה, בליגת העל, היה המקום השלישי ב-2005. אשדוד תשמח מאוד להיכנס לפלי אוף העליון העונה, אמור אחרי הפסקה של 9 שנים. שכטר חוטף את הכדור הזה. שופט שורק, יש כאן עבירה על פיתון. לאשדוד יש הרבה מזל שבחצי שעה הראשונה הזאת היא בפיגור רק של 1-0, כי הכמות איבודי כדור שלה בחצי שלה באזור הרחבה הייתה כל כך גבוהה עד עכשיו שהייתה צריכה להיענש הרבה יותר ממה שקרה לה. למזלה החלק הקדמי של מכבי תל אביב לא מספיק חד, הקישור מצוין, ההגנה עושה את העבודה שלה, אבל שכטר וחוזז וביטון לא מספיק חדים ליד השער, ולכן זה רק 1-0. חוזז, עובר יפה, שכטר עושה שני צעדים לכיוון שלו, אבל מיד מקבל שני שחקנים של אשדוד בינו לבין חוזז. פרץ בא להציל את המצב, נותן את הכדור לפיבן שמנסה את השער. אתם מתבקשים לבחור את השחקן המנצח של המחזור. ההילוך החוזר, הבקבוק החוזר של גולדסטאר. שותים, מחזירים ועושים טוב יותר לסביבה. מאז שסגרתי ביטוח רכב ב9 לבד, אני יכול גם לשדר את הפרסומות שלי לבד. חזרה לאולפן. השחקן מבזבז זמן. השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. דומינוס פיצה. על כנען בהתחלה הוא קיבל את המכה בראש, אחרי זה הוא קיבל גם ברגל, והנה בשני המקרים נכנס בו. אוואני נבדל לדעתי, בכל מקרה, כן, עכשיו הדגל עולה, אבל בכל מקרה יציאה תורה של טננבאום. שגם נפגע תוך כדי הניסיון הזה לעצור, ניסיון המוצלח לעצור את דין דוד. קודם כל כאן הנבדל. חטף מכה מהכדור. שוב, אתם בוחרים את השחקן המנצח באפליקציה, ספורט אחת. שילמתי, גם אני שילמתי. שילמתם כפול? לחיסכון בכפילויות בביטוחי הבריאות, מדיהו. תן לראש! השתלת שיער? זה רק הילד גייר. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. די מסוכנת של ג'רפי. ג'רלדש.
סבורית עושה את כל הדרך לתוך הרחבה. סבורית, עדיין ההגנה של אשדוד לא מצליחה להרחיק. עכשיו כן, זה הפוך אולי להתקפה של איש אחד כאשר שלושה צהובים בעקבותיו של ביו. מצליח לעצור את הכדור, מקבל עכשיו את העזרה מכנען. כנען עושה נכון, הופך לצד השני. עכשיו תבוא ההגבהה ויני מספיק מנוסה כדי להגיע בזמן ולשים את הרגל במצב הנכון. גורדנה, שוב נהירה של הבאה, שדודים בתוך הרחבה. שוב יני. בניסיון יש להגנה של מכבי תל אביב, שלושת הזרים ביחד עם שרן יני, כולם חוזרים מהר לעמדות שלהם, יודעים למקם את עצמם נכון בכדורי רוחב, מאוד שקטים, מאוד בולט השקט הזה ברביעה. נתונים מדברים בעד עצמם, מכבי ספגה 15 שערים בעשרת המשחקים הראשונים, אבל רק שלושה ב-11 האחרונים. בכלל ב-11 משחקי הליגה האחרונים מכבי סיימה עם שער נקי, 8 משחקים. אלה נתונים טובים מאוד. זה בזכות שלישיית קשרים שעושה עבודה הגנתית כבר לפני הרביעייה האחורית, וגם רביעייה אחורית מאוד מאוד בטוחה בעצמה. ראינו ביציאה האחרונה למתפרצת בקור רוח, כל אחד חזר לעמדה שלו, סגרו מהר את ביו. יעני פעמיים הרוויח את הכדורי רוחב. דוד, לאשדוד יש קרן. עם דוד עם 5 שערים העונה. הוא משיג את הקרן הראשונה של אשדוד במשחק הזה. סווטקוביץ' בא. הכדור נוחת די, הוא די הופתע מהכדור שנחת אליו על הרגל ולא הצליח ליישר בעיטה כמו שצריך לעבר השער. אבל אשדוד עם נוכחות גדולה מאוד בתוך הרחבה ועדיין לא מדויקת. אין, הוא הופתע כי היה שם פספוס, היה פספוס בראש, תסתכל כאן, כולם פספסו את הכדור ובגלל זה הוא פתאום נוחץ אצל סווטקוביץ' שהגיב מאוחר מדי. ביטון. זה המקום להזכיר שבמפגש הקודם מכבי הייתה ביתרון 2-1 ואשדוד הצליחה להפוך ל-3-2. ג'רלדש, ביטון, טוב מאוד לג'רלדש, רוצה את הדאבל פאס, מקבל אותו, הנה בא כדור הרוחב. איזה מהלך נפלא של מכבי תל אביב, רק לא היה מי שישים את הכדור ברשת. מהלך גדול של מכבי תל אביב, נגיעות חכמות של ביטון, ובסוף ג'רלדש עם כדור הרוחב שהיחיד שכמעט הכניס אותו לשער של עצמו, זה אחד הבלמים. שוב פה לא נשרקה עבירה, שאולי כן הייתה של יני. הנה המהלך בביטון עם נגיעה כאן נהדרת, ג'רלדש דאבל פאס עם שכטר, כדור הרוחב, סווטקוביץ' מציל את זה. נגיעה יפה של ביטון, גם שכטר עם כדור גדול. שכטר עם 23 משחקים רצופים בכל המסגרות ללא שער, זהו הרצף הבצורת הארוכה ביותר בקריירה של שכטר, לפחות בקריירה בארץ. לא ספרתי את המשחקים שלו כאשר הוא שחק בחול.
יום חמישי, מכבי תל אביב בסמי עופר נגד הפועל חיפה. להזכיר לכם, בסיבוב הראשון שהם נפגשו כאן, היה לנו את אחד מהמותחים, מותחנים הגדולים מהעונה בליגה, שהסתיים ב-4-3 למכבי תל אביב. פרץ. יני. ניסה חוזז, בא בטענות לשופט, ואתם נכנסים לאפליקציה כדי לבחור את שחקן המחזור. השוער עושה יותר קילומטראז' מכם. ביטוח הרכב הרי סוויץ'. כשנוסעים פחות, משלמים פחות. הלב רעב לאסיה. אסיה, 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 אסיה. מהיום משלמים עם הביט שאתם אוהבים גם בחנויות. פשוט מצמידים ומשלמים. לבלי. במשחק מספר 60 היום בליגה, מדי מכבי תל אביב. קמהני. אוואני. קנאן. צריך להחזיק יפה מאוד את הכדור. אשדוד תוקפת כרגע עם 8 מ-10 שחקני השדה שלה. אורדנה. עוצרת פרץ גורדנה. אשדוד, כאשר היא מחזיקה את הכדור, עושה רושם מוטי שהיא מנסה לעשות את זה בדרך הקשה, לא בדרך הפשוטה יותר. יש לה כל כך הרבה שחקנים בצד הקדמי והיא לא משתמשת בכולם. קודם כל אשדוד צריכה להיות שמחה מזה שבדקות האחרונות היא הגיעה לבלומפילד, כי ראינו אותה 25 דקות בכלל לא בעניינים. עכשיו היא התעוררה, התחילה קצת לשחק, היא צריכה לשחק קצת יותר פשוט בחלק הקדמי, להניע את הכדור יותר מהר. יש לה שחקנים מסוכנים מאוד בחלק הקדמי והיא יכולה לעשות פה הרבה דברים אחרת. הוא הולך לקרן. הגיעות יפות של דן ביטון, גם בהתקפה הקודמת שהסתיימה עם הכדור רוחב של ג'רלדש, שהוא נגע יפה, וגם עכשיו הוא שחרר את ההתקפה הזאת בנגיעה אחת חכמה. זו הפעם הראשונה מאז שאשדוד עלתה לליגת העל שהיא סופגת פחות מ-20 שערים אחרי המחזור ה-21. העונה ההגנתית הטובה ביותר שלה, זה כמובן לא כולל את השער של ספגה קודם לכן ממכבי. שוב אשדוד יוצאת. חזרה טובה של סבורית, קור רוח. בדיוק מה שדיברנו קודם על ההגנה של מכבי, סגירות נכונות, שחקנים מנוסים, רגועים מאוד, שקטים.
צעדים רחוק מדי. כן, הוא סימן שיש עוד שלוש דקות, אני כבר אסיים את השלוש דקות האלה ותוציא אותי במחצית, אין טעם להוציא אותי עכשיו, אני יכול לסחוב. כן. חטף לא מעט מכות כאן במחצית הזאת. נראה לי יותר משהו כמו איזושהי מתיחה, בהתחלה גם המשחק נעצר כשהוא החזיק שם את הירך. ססנו מסתדר טוב מאוד עם חוזז. בהתקפה יש לאשדוד נתונים טובים, ההתקפה שלה היא הרביעית בליגה אחרי ההתקפות של מכבי חיפה, מכבי תל אביב ונתניה. כשאשדוד תצטרך להסתדר בחצי האחרון, בחלק האחרון של העונה בלי שגיב יחזקאל, שהיא כבר לא כאן, שהשערים נדמה לי יש לו במדעי אשדוד. היו לו, כבר עזב. תוספת זמן. וואני עם הכדור, שכטר בא להציק לו, עכשיו הוא הולך להציק גם לג'רפי. אורדנה, שופט קרוב, לא ראה שם עבירה, ואם הוא לא ראה אז כנראה שגם לא הייתה. שכטר שוב מחכה באמצע, פרץ רואה אותו, הולך אל גולסה, גולסה מכניס את הכדור מצוין. היציאה של הוואני, כדור שאליו יגיע ראשון השוער של מכבי תל אביב. יגאל פריד מסתכל בשעון, סופר 2-1-0, והנה באה השריקה. מכבי 1, אשדוד 0. מחצית שמחולקת לשני חלקים, בחלק הראשון מכבי הייתה יכולה וצריכה להוביל יותר מ-1-0, ובחלק השני אשדוד יכולה רק להצטער שהיא לא מיצתה את ההזדמנויות שהיו לה. כן, בכמעט 25 דקות שאשדוד לא הייתה כאן בכלל, פתחה רע מאוד, המון איבודי כדור, בעיקר באזורים מסוכנים, למזלה זה עלה לה רק בשער אחד, היא יכלה לספוג הרבה יותר, אבל החלק הקדמי של מכבי לא חד מספיק, ולכן זה לא עלה לה ביוקר. עכשיו, ב-20 דקות האחרונות, אשדוד מגיעה, מתחילה לשחק קצת יותר טוב, יוצרת לעצמה גם כמה מצבים קטנים ברחבה. 1-0 בלבד במחצית, זה משאיר את החצי השני פתוח לגמרי. רן בן שמעון מכניס שני שחקנים בני 20 מהספסל, רענן. רן בן שמעון עם פתיחת המחצית השנייה, סטף טוריאל מספר 19 ועוז בילו 99 נכנסים עכשיו לשחק. דיווחתם קודם וגם אנחנו דיברנו על קנן שלא קשיר, מפנה את מקומו בקשור, וגם מוסה בגיוקו שלא היה לגמרי קשיר ועלה למרות פציעה בערך האחורי, אז הוא מפנה את מקומו. בגיוקו וקנן בחוץ, טוריאל ובילו בפנים. טוריאל כבש בשני המשחקים האחרונים שלו, אחד בקריית שמונה ואחד בגביע נגד רעננה. אצל שניהם זוהי שגרה, לעלות מהספסל. כן, גם יפה לראות איך קבוצה כמו אשדוד, משחק חוץ נגד מכבי תל אביב, לא פוחדת להכניס שחקנים צעירים, חסרי ניסיון, ככה... ככה משלבים וככה מפתחים שחקנים, בלי לפחד משום דבר. אשדוד הפסידה 3 מ-4 משחקי החוץ האחרונים שלה, והיא רוצה להוציא משהו מהמשחק הזה מול מכבי. זוהר זסנו, האיש עם הכדור עכשיו בצד ימין. כדור טוב, גם נגיחה טובה, אני לא בטוח שהכדור הזה הלך למסגרת, אבל את טננבאום זה לא מעניין, הוא עודף לקרן.
עבירה בתוך הרחבה, והשופט אכן שורק עבירה על הרננדס. דוריאל אשדוד הוציאה נקודה אחת בלבד ב-11 משחקי החוץ האחרונים שלה נגד מכבי תל אביב. זסנו, סיבוב של דוריאל, מסירה פחות טובה מהסיבוב. חוזז. עכשיו אשדוד עושה למכבי מה שמכבי עשתה לה במחצית הראשונה, אבל לא מצליחה להשלים את ההתקפה הזאת. אשדוד פותחת נחושה מאוד אחרי הפתיחה של המשחק, הפתיחה הססנית עם כל כך הרבה שטויות. איזה מזל יש לו לסווטקוביץ', הוא הלך עכשיו לסבך את עצמו באמצע, שאני אומר את המשפט שהם החליטו להתחיל את החצי השני לא כמו את הראשון. הוא נכנס כאן כמעט לבור, למזלו חוזז נותן לו מכה קטנה ומוציא אותו מזה. חוזז נתן לו את הסולם לצאת מהבור. זסנו, דוריאל, דין דוד, עם הניסיון וקור הרוח שלו מצליח לצאת מהמצב הזה. יש כאן עבירה וכדור חופשי למכבי. אשדוד פתאום משחקת מאוד גבוה, שהולכת הרבה שחקנים קדימה, מנסה ללחוץ. זה משאיר את חוזז כאן מתחתנו חופשי לגמרי. בשתי התקפות האחרונות הוא יצא לגמרי חופשי בצד שמאל, וחוזז הוא השחקן המתאים ביותר למכבי בהתקפות מעבר במתפרצות מהירות עם המהירות שלו. ניסיון התקפה ראשון של מכבי תל אביב במחצית הזאת, ניסיון שמסתיים בקרן. סווטקוביץ' הסרבי, פעם האחרונה שהוא שיחק בבלומפילד זה נגמר בכרטיס אדום נגד בני יהודה, מאותו שופט ששופט גם היום. בכל מקרה היה כאן נבדל אם הכדור היה מגיע לטוריאל. יש לו הרבה תנועה, הרבה מרץ, ואפשר לומר גם הרבה חוצפה לשחקן הצעיר. גם פעמיים שהוא נגע בכדור הוא עשה שני סיבובים יפים מאוד על המקום. זה לא הוא, זה בילו. אנחנו דיברנו על טוריאל מספר 19 עליו. יש לו סיבובים יפים מאוד עם רגל שמאל על המקום. אמנם המסירה לא הייתה מדויקת, אבל אפשר היה לראות את הכישרון כבר בנגיעות הראשונות. גולאסה, ייני, הרננדס, ייני מקפיץ את זה לעבר חוזז. עכשיו מגיע גם פרץ, פרץ נבלם, אבל שכטר לא, ומי שעוצר את שכטר הוא הוואי. סוף סוף שכטר עם פעולה שהולכת לכיוון השער, ניסיון לאיים על השער. אתה החלוץ, אתה תשע של מכבי, אתה צריך לסיים משחק כזה עם כמה ניסיונות לכיוון השער. עד עכשיו לא ראינו את זה עכשיו, סוף סוף.
קרן של חוזז. השחקנים של מכבי בתוך הרחבה. הוא הולך אל הרחוק שבהם, אל שכטר. זסלו. איזה שחקן, דוריאל, כמה ביטחון יש לו. נתן את הכדור, רץ לאמצע, אבל הכדור הזה לא בהתקפה הזאת, הוא לא יגיע כבר. יש כאן עבירה על גולסה, והנה הולך לצאת כרטיס צהוב. סווטקוביץ'. קול מאוד מאוד מאוחר, כניסה מאוד מאוחרת של סווטקוביץ'. פרץ לוחץ, זוהי עבירה, לא, אין כאן עבירה. עכשיו יש על דין דוד שמקבל צהוב, הוא עצמו. כן, התנועה הזאת, וגם כנראה על כמה מילים שאמר פריד, וזה דין דוד מקבל את הצעות. על התנועת יד שהוא עשה לו. גורדנה, זסנו. לתנועת יד, הוא ביקש מפריד שיוציא לו צהוב לפיבן, ועל זה הוא קיבל צהוב. אסור לך להגיד לשופט אם היה תוציא לו צהוב. זסנו, נגיעה האחרונה שלו, השופט מגרש את זסנו משם. הוא לא אוהב שמדברים איתו ועם הכוונים. צריך להיות הגיעה בחוזה, זה כבר אחרי הקו. כבר צודק. הרננדס, פרץ, אבי ארוחה טוב עכשיו להתקפה הזאת. גולסה, חוזז, הכדור מתגלגל לו החוצה בלי שאף אחד מתערב, ואף אחד הזה זה גם כולל את שכטר. מכניס כדור טוב חוזז, אולי הראשון שהוא מכניס טוב, ועוד עם רגל ימין, אבל מכבי תל אביב מבחינת ההתקפה לא טובה. לא טובה, שכטר לא מספיק מסוכן, חוזז לא מספיק מסוכן, דן ביטון שהתחיל את המשחק טוב נעלם גם הוא. לא מספיק מעורב במשחק, בהתחלה עוד חילה כמה מסירות חכמות, עכשיו גם הוא לא במשחק. ראינו שם את גם טל בן חיים, גם את בלקמן בעמדת החימום, הם כבר בתנועה. יכול להיות שזה החילוף שמכבי צריכה, למרות שגם דן גלאזר היה שם והוא נעלם לי, יכול להיות שקראו לו. זסנו. בילו מכניס את הכדור טוב מאוד, זסנו.
לא מדויק לאמצע. מכבי צריכה להביא בחשבון את הכניסות האלה של אשדוד. ואת העובדה שאשדוד קבוצה מסוכנת, וכשהיא מתעוררת היא יכולה לעשות פה הרבה דברים מסוכנים. ואני הכדור הולך לידיים של טננבאום. קשה מאוד לנצח את מכבי תל אביב, שים לב לנתון הזה, ב-99 משחקי הליגה האחרונים מכבי תל אביב הפסידה רק 4 פעמים. 4 ב-99 משחקים. כרגע כמו שזה עומד, זה בדרך ל-4 מ-100 משחקים, והנה גלאזר. אני חושב שקראו לכל השלישייה, גם לטל בן חיים וגם לבייקמן. זה יהיה חילוף משולש. בלקמן, טל בן חיים, גלאזר. הוואני מבקש להתחלף. בן שמעון שוקל בצעד הבא שלו. זה אמנם החילוף השלישי, זאת אומרת זה השחקן השלישי שנכנס, אבל זה הפעימה הראשונה בחילופים, במחצית הפעימת חילופים לא נחשבת, כך שיש לו עוד שני שחקנים להכניס בשתי פעימות שונות. עומרי בן הראש, בשבוע הבא יהיה בן 31, הוא זה שיחליף את הוואני. שתי אליפויות עם מכבי תל אביב יש לו לעומרי בן הראש. התקרה הזאת היא של גורדנה על שכטר. ביטון מכין את הכדור. קפולסה שם. ביטון הולך לעבר השער וג'רפי מחכה לו. מכבי מרימה ידיים לנבדל, אין בינתיים סימון של הכוון, עכשיו כן. עכשיו יבוא החילוף המשולש של מכבי. ספר לנו רענה. כן, נעשה סדר. אז שחר פיבן יצא, דן גלאזר ייכנס במקומו בקישור האחורי, דן ביטון יפנה את מקומו וטל בן חיים ייכנס לאגף, ואיתי שכטר יצא וניק בלקמן יוצא החוצה, וכבר אתם רואים מתן חוזז עובר לכנף ימין וטל בן חיים ישחק על אגף שמאל. כן, חילופים בדיוק
כמו שהיה צריך לעשות. ון לובן מבין את המשחק, רואה את המשחק, יודע מה חסר לקבוצה שלו, חסר לה מחץ. טל בן חיים משמאל, בלקמן באמצע, יכולים להוסיף את זה. שכטר לא היה מספיק חד בכל מה שקשור לאיומים על השער ולחפש את השער. דן ביטון פתח טוב ונעלם לגמרי, ודן גלזר חוזר לעמדה הטבעית שלו לנהל את הקישור האחורי של מכבי מאחור. הוא היה בן 18 שכטר כאשר הוא עלה לשחק בפעם הראשונה בליגת העל. הוא לבש אז את המדים של נצרת עילית, זה היה נגד אשדוד, זה היה לפני הרבה הרבה שנים. והוא נכנס במחצית, כי אני הכנסתי אותו, ועשו עליו פנדל. ואתה עד היום לא שוכח שעשו פנדל ולא שחקו. ועשו עליו פנדל אמיתי. ולא שחקו. פנדל אמיתי. וזהו, אתה לא שוכח את זה עד היום. אני לא שוכח כמעט כלום בכדור. זסנור, נלחם על הכדור, זוכה בו. יש לו את אוריאל מצד ימין. היה לו את אוריאל מצד ימין. בילו מקבל את הכדור חזרה, בילו מנסה ללכת אל השער אבל לא מוצא את המסגרת. אתם בוחרים את השחקן המנצח באפליקציה שלה. ההילוך החוזר, הבקבוק החוזר של גולדסטאר. שותים, מחזירים ועושים טוב יותר לסביבה. מוציאים כרטיס אדום לכאבים. BQ Laser Sport. BQ Laser. ג'נודי, מובילים באלגנטיות. 63 דקות, עדיין 1-0 למכבי. המשחק נגד אשדוד. זהו אבו אקל. סווטקוביץ'. הראש חברים שלו מחכים למשהו טוב יותר. הוא עכשיו שהוא בעט לשער, אבל הוא בעט לא טוב. היה צריך להכניס את הכדור עם רגל ימין. עכשיו, כאן, כשהוא קיבל הובלה אחת ולהכניס את הכדור. הרבה שחקנים חיכו, פה הוא משתקרר כבר, ואז הוא מנסה לחפש את הפינה הרחוקה. הופעה 20 של זסנו, עדיין לא מצא את הרשת בליגת העל. חיים מנסה לעבור, לא, זה לא הבן חיים, זה הבלקמן. שוב אשדוד יוצאת, מהר, עם הרבה שחקנים, דין דוד. זסנו. אבו אקל. דין דוד מקבל כדור טוב, הולך לעבר המסגרת, פוגע בשוער. קרן, אשדוד טובה בהרבה מהמחצית הראשונה, אבל עדיין לא מוצא את הרשת. אשדוד אפילו טובה ממכבי תל אביב בדקות האלה, יותר מסוכנת, יוצרת לעצמה יותר הזדמנויות, אין פה נבדל, החלטה נכונה של הכוון. לא מתחכם טננבום, שם את הגוף, רק שלא יהיה שער, לא חשוב לו איך. הנה עוד הרמה, לתוך תיבת החמש. אבו אקל, השחקן האחרון, על קו האמצע.
קין דוד. שוב חילופי מסירות מצוינים של אשדוד. בואקל הולך לצד שמאל, מקבל את הכדור בחזרה ומנסה להכניס פנימה, אבל לא עובר את בלאזר. עוד טעות של הגנת מכבי. גורדנה משחק שונה, משחק שונה לחלוטין, אשדוד הרבה יותר טובה, אשדוד השתלטה על המשחק, הקישור שלה הרבה יותר טוב, גולסה עם איבודי כדור, דור פרץ נעלם לגמרי. תגיד, גורדנה, מה הוא משחק, בלם? קשר, קשר, הוא בא הרבה פעמים אחורה לשני הבלמים לקבל את הכדור כדי להוציא את הקבוצה שלו החוצה. הוא ופירס אבואקל משחקים כאילו את שני הקשרים האחוריים, כל פעם אחד אחר מהם בא לשני הבלמים לקבל את הכדור, אז זה נראה לפעמים שהוא כזה מאחור, מנהל את המשחק מאחור. קבי כבר מזמן לא שאלה שאלות את ג'רפי, אולי זה יקרה עכשיו? גלאזר, ג'רלדש רוצה מסירה קצרה, אבל גלאזר הוא זה שמקבל את הכדור. סבורית, בן חיים, עושה את תנועת הרגליים המפורסמת שלו, עובר את זסנו, וג'רפי כותף את הכדור בעודו במעופו. פעולה ראשונה, ופעולה ראשונה טובה של טל בן חיים, אחד על אחד, מנצל את הטכניקה, את המהירות שלו לעבור שחקן. זה שנו גבוה, יש לו צעד ארוך, אבל טל בן חיים מהיר, זריז, משתחרר טוב. צריך לקבל עכשיו כל הזמן את הכדורים שם בפינה שלו, כדי לנסות לייצר את המצבים. דין דוד לא מצליח לעצור את הכדור, זהו ג'רלדש. סבורית, בלקמן, בלקמן נכנס, מתפנה למסירה, והכדור הזה שחוזז הולך טוב מאוד למסגרת, אבל גם טוב מאוד לג'רפי. זה מה שחוזז צריך לעשות כשהוא עובר ימינה, לחתוך פנימה עם רגל שמאל החזקה שלו. כשהוא משחק בצד שמאל הוא בדרך כלל עובר על הקו ואז מכניס כדורים מסוכנים לרחבה. כשהוא משחק בצד ימין זאת הפעולה המסוכנת, זה מה שהוא צריך לעשות. עושה את זה טוב, גם ג'רפי לוקח כדור קשה. שער התחרותי הראשון בקריירה של מתן חוזז היה נגד אשדוד כשהוא היה בן 19 וחצי במדי ביתר תל אביב בליגה הלאומית. היום הוא בן 24. קרן קצרה למכבי. הדבר הזה יכול להפוך למתפרצת לאשדוד. השופט ראה שם עבירה ויחזיר את הכדור לביתה חופשית לאשדודי. העבירה הייתה של גלאזר קודם. גולסה יפנה את מקומו לריקן, פעם עשירית שריקן קם מהספסל בצד שבע הופעות בהרכב הפותח. צריך לזכור שגולסה הוא זה שכבש את השער היחיד ב-70 הדקות שאנחנו כאן. כן, אבל גולסה היום לא היה ביום מי יודע מה, והשער שלו יותר תיקול. בוא נגיד שגולסה רשום על התיקול הכי יפה העונה, תיקול שהפך לשער הכי פרודוקטיבי. כן, שול של אוואני. בדיוק. עשרים דקות לסיום. האם העובדה שאשדוד היטטה את הכף לזכותה למשחק תביא לה גם את שער השוויון? בילור.
פרץ. טל בן חיים. צוותקוביץ' איתו, והוא שם את הרגל ומרחיק. עכשיו אלה באמת ההכנות האחרונות של שלומי אזולאי לפני הכניסה המיועדת שלו. נבא כדור הקרן, יש כאן פנדל, יש כאן פנדל, וכרטיס צהוב לעבר ביו על העבירה על, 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 על פרץ. בואו נראה. כן, קרן מצוינת של טל בן חיים לפינה רחוקה, הוא שך אותו בכתף, שך אותו, סגירה לא טובה בהגנה, חור שם בתוך הרחבה, ואז דור פרץ מוצא את עצמו חופשי. אני מאבד אותו, שולח את היד, מי יפעד את הפנדל? זה אגב הפנדל, הפנדל הרביעי שנשרק נגד אשדוד העונה, והשלישי שבא מהמשרוקית של פריד. חוזז עם הכדור, מפתיע. ונותן למכבי את ה-2-0 שייתן לה הרבה אוויר לקראת 17 הדקות האחרונות. קרוח פנדל טוב, ג'רפי מאמר על הפינה השנייה ועושה את החיים של חוזה סקלים. ודווקא בדקות שאשדוד התחילה להשתלט על המשחק והייתה קצת יותר טובה, המכה בתל אביב מצליחה להשיג את הקרן. טל בן חיים היה מעורב בכל המהלך הזה, הוא האיש ששחט את הקרן, הוא האיש שהרים את הקרן, ומכל המהלך הזה הגיע גם הפנדל. הוא גם הראשון שבא לחפק את חוזז, שזה מוסיף עוד נקודות למהלך. כן, זה הופך אותו ממש להיות מעורב. 2-0 למכה בתל אביב, שיכולה לראות את עצמה סוגרת עניין, יכולה להרגיש שיש לה עכשיו כבר שתי נקודות ביד, הייתה לה עד עכשיו נקודה, עכשיו שתיים, עוד מעט זה יהפוך אולי לשלוש. חוזז שער מספר 15 בקריירה שלו בליגת העל. שלישי במדי מכבי. אשדוד עדיין לא נסע. יש כאן עבירה. רודנה ממהר. זס לו. יכול לעשות פעולות טובות מהצד שלו. פילו. זס לו בנבדל. כן. מי השחקן המנצח? אתם בוחרים דרך האפליקציה של ספורט אחת. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לארצ'ל רשחם, הפנסיה הנבחרת. זה הזמן להתאם באנרגיה חדשה. סופרגז אנרגיה, יזמות, חדשנות, אמינות. תן, תן לראש! השתלת שיער זה רק הילד גייר. שלומי אזולאי חוזר לשחק אחרי שלושה שבועות, אחרי הפציעה שלו נגד באר שבע. זו הפרעת הליגה ה-50 שלו בבתי אשדוד. יש לו שלושה שערים העונה, האחרון נגד מכבי. שלומי אזולאי נכנס לקישור, בוא נראה את ההתקפה רק.
בלקמן. סבורית שם, גם בן חיים שם, סבורית, הוא לא מסתכל עליו, לא סופר אותו, ומכבי מאבד את הכדור, לא לאורך זמן. טוב, עכשיו אפשר לעשות מהר סדר, דין דוד הופך להיות החלוץ באמצע במקום ביו, בילו והצעיר השני טוריאל, שני הנכנסים החדשים במחצית, אחד באגף ימין, כנף ימין, אחד בכנף שמאל, שלומי אזולאי, אבו אקל וגורדנה, הפך להיות הקשר האחורי, כמו ששאלת אותי קודם, נאום כל כך מאחור כמו בלם, ממש קשר אחורי ליד הבלמים. הנה הוא גם. בדרך לניצחון שביעי רצוף, דבר שלא קרה לה שנתיים, ומה שיותר חשוב מבחינתה היא שוב שתי נקודות פחות ממכבי חיפה. חוזז יוצא מהם באלגנטיות. הנה לאזר, איך פרץ, פרץ נגיעה חוקה לא טובה, בלקמן מנסה וג'רפי לוקח. וואקל עוד היה רצף של שלושה משחקים מבלי לספוג, אבל ספגה שניים מקריית שמונה, מחליחל, עכשיו שניים ממכבי תל אביב. וכרטיס צהוב לעבר רן בן שמעון. אני לא יודע מה רן בן שמעון אמר לו עשה שגרם לו להוציא את הכרטיס הצהוב, אבל אני יכול להגיד לך שאנחנו 80 דקות במשחק, שיפוט על גבול המושלם של פריד, קרוב לאירועים, רואה הכל, מנהל את המשחק בשקט, באמת. יש לו עוד 10 דקות לסיים את המשחק בצורה חלקה, עד עכשיו עבודה נהדרת. שלומי אזולאי, טוריאל התערב, שוב טוריאל לוקח את הכדור, קמהני ססנו זולאי משאיר את הכדור טוב מאוד, גורדנה פנימה, יופי של שער. אז שאלתי קודם אם הוא שחק בלם, גורדנה זה המקום שלו, הוא מספר 9 והוא בועט ומחזיר את אשדוד. וואלה, יש עוד 10 דקות. שער גדול, שער גדול של שני הוותיקים יותר בכל החבורה הצעירה הזאת, יש ותיקים, שלומי אזולאי עם הנגיעה הגאונית, גורדנה עם הפצצה הזאת לרחוק, שער גדול של אשדוד. הנה כאן, תראה את שלומי אזולאי, איזה יופי, מקבל את הכדור, איזה נגיעה חכמה, גורדנה מפציץ את הרחוק, שער ענק, ענק של גורדנה, של אשדוד. וכמו שאמרת, יש עוד 10 דקות, שום דבר לא נגמר כאן. את
בינתיים מכבי עושה חילוף בטקסה, מחליף את סבורית. עוד מבט על השער הנפלא הזה של גורדנה, שמגיע ל-26 שערי ליגה, ומודה לשלומי על הטאץ' הגאוני. מכבי תל אביב מכניסה את בטקסה, זהו משחק ליגה ראשון שלו העונה, ובכלל הופעת ליגה הראשונה שלו במדי מכבי תל אביב. כן, היה מאוד מבוקש לפני חלון העברות של ינואר בכמה וכמה קבוצות, אבל מכבי השאירה אותו בסוף. צוויטקוביץ', יוצא צוויטקוביץ', השאיר את הכדור לשלומי אזולאי, שלומי אזולאי לפילו, ופילו עד שהוא מרים את הרגל מגיע ייני ושולח את זה לקרן. סוכן שום מאוד. דבר עוד לא גמור כאן, הסיכומים כבר עשינו בדקה ה-76, מוקדם מדי. כדור גדול כאן, הוא עובר לרגל שמאל שהיא הרגל החזקה שלו, אבל נבלם על ידי ייני, וכן, שום דבר לא גמור. הנה בא כדור הקרן. שלומי אזולאי! או, זה היה קרוב. זה היה קרוב. עכשיו קמהני לוקח ביתה אל מחוץ למגרש. זה היה מזל גדול של מכבי תל אביב. מזל גדול, תראה. ההקבעה, הכדור עובר, ייני לא מרחיק טוב. צוויטקוביץ' מגיע לכדור הזה, ו... אם הוא היה מגיע יותר טוב... כן, פשוט הכדור הגיע אליו מייני גם הפעם די בהפתעה, אבל הוא הגיב אליו נכון. הוא הגיב אליו מהר, אתה רואה, הוא הגיב מהר. אבל טננבאום עם אינסטינקט מהיר מונע פה שער. אתם בוחרים את השחקן המנצח שוב דרך אפליקציית ספורט אחת. טורנדו VRF Box זה חיבור מגוון מזגנים למנוע אחד מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. שילמתי, גם אני שילמתי. שילמתם כפול? לחיסכון בכפילויות בביטוחי הבריאות, מדיהו. ליבינגארד, המסכה השוויצרית שמנטרלת ה-99.9% מנגיף הקורונה. טננבאום בסדר, ימשיך לשחק. אנחנו מפנים אתכם למשחק בין ביתר ירושלים לבין סכנין ביום חמישי בספורט אחת. פעם ראשונה שגורדנה כבש שער במסגרת תחרותית הייתה נגד מכבי תל אביב. זה היה במשחק גביע לפני 10 שנים, כשגורדנה שיחק במדי הפועל פתח תקווה. השער שכבש כאן הוא השני שלו בבלומפילד העונה, כבש גם אחד נגד הפועל תל אביב. 6 דקות לסיום. עוד עם הרבה מאוד התלהבות, אבל לפעמים התלהבות יכולה לגרור גם לאיבודי כדור. פילו, אז אולי שופט שורק להנגיעת יד. עוד מבט על הנגיעה הנהדרת של שלומי אזולאי והשער של רועי גורדנה והנשיקה. דוד לא מגיע אל הכדור הזה.
גם זאת עבירה של אשדוד. אפורד אג'י, הגנאי בין ה-21, מקבל הוראות אחרונות מבן שמעון. אני לא יודע את מי הוא תכנן להחליף, אבל כדאי לו לחכות, כי פירס אבו אקל מחזיק את הרגל שם, ולא בטוח שהוא היה האיש שתוכנן להיות החילוף. כן, הוא החילוף. אם לא ראיתם אי פעם שחקן פצוע רץ מהר מאוד לנקודת החילופים, ראיתם את זה עכשיו עם כל הכאבים לפירס אבו אקל. כמובן חשוב השעון והאפשרות לתת לאשדוד גם את האפשרות להשוות, וזה עכשיו מעביר את אשדוד ל-4-2-4, רביעייה קדמית. אין לרן בן שמעון מה להפסיד בשלוש דקות פלוס תוספת זמן שתהיה פה, מאמר על עוד שחקן התקפה, ובצדק כמובן. אג'י מוריד את הכדור לדין דוד, הצליח לעשות את הסיבוב, נותן את זה לבילו. אז אולי פיצץ הכדור לצד השני, דין דוד לא מגיע כאשר גלאזר מצליח להוציא לו את הכדור. יש כאן עבירה על סווטקוביץ'. בלקמן, מהרגע שהוא נכנס, הדבר היחיד שהוא עשה זה עבירות. הוא עשה כבר 4 עבירות על ההגנה של אשדוד, במקום שההגנה של אשדוד תעשה עבירות עליו. גם בן הרוש נמצא שם, מחכים לכדור טוב של שלומי אזולאי. הכדור אג'י, אז אולי 5 שחקנים של אשדוד בתוך הרחבה, עוד 2 על קו ה-16. הכדור מגיע מכולם דווקא אל פרץ, דחק שם את הרגל שלו ואולי מנע משני שחקנים מאחוריו להיות במצב מסוכן. אבל אשדוד כולם למעלה, אין לה מה להפסיד. כן, ושלומי אזולאי מנווט את המשחק הזה. זה האיש שצריך לקבל את ההחלטות הנכונות, להכניס את הכדורים הנכונים. הראש. אז אולי זאת עבירה, וזה גם יהיה כרטיס צהוב לאריקה. דור ארוך לתוך הרחבה מכוון אל סווטקוביץ', נוגח אותו פעם אחת, הכדור הולך לקרן. עכשיו זהו טננבאום שמציל את מכבי. יציאה טובה שלו אל אג'י. קרן של שלומי אזולאי, אנחנו בתוספת זמן של 5 דקות. שלומי אזולאי עם כדור הקרן, הרחקה של בלקמן, ועכשיו בן חיים יכול להוציא את מכבי להתקפה מתפרצת. כדור ארוך אל בלקמן, שמוריד את זה טוב מאוד לריקן, וריקן פן 2, משאיר לבלקמן, בלקמן צריך לתת את זה לחוזז, וחוזז, תוך כדי נפילה. האם השער הזה ייחשב? כן, הכוון מסמן עם הדגל אל קו האמצע, ותחת לחץ כבד של אשדוד, מכבי עושה את ה-3-1, ומנצחת את המשחק הזה.
זה ריגן האיש שבסופו של דבר השער יירשם לזכותו. דווקא עכשיו בלקמן שלא עשה שום דבר מהרגע שהוא נכנס, היה מעורב בכל ההתקפה הזאת. הוא הרוויח כדור אחד בראש, הוא נתן את הכדור הראשון לטל בן חיים, פה הוא נותן כדור טוב בראש לריקן שמחזיר לו, פה הוא נותן עוד כדור מצוין לחוזז שמאבד את הכדור, אבל איכשהו הוא מצליח לדחוף אותו פנימה. אני לא בטוח שלא היה שם נבדל של ריקן, צריך לראות את זה שוב. הנה כאן בלקמן ברושם הראשון, אתה מקבל את הרושם שריקן אכן לפני הכדור, יכול להיות שקמאנים שמאחוריו. הנה בואו נראה עכשיו, זה הזווית הכי טובה לראות. לא רגע, לא כאן, הוא לא מוסר עדיין, לא, כאן הוא רואה את השער. עכשיו, הנה באה הנגיעה והוא מאחורי הכדור, אז זה לא נבדל. כדור מקביל לקו החמש, אין כאן נבדל, ריקן קם מהספסל, כובש את שער הליגה השלישי שלו העונה, ודווקא ברגעים שבהם נדמה היה שאשדוד יכולה לעשות כאן את הלא יאומן ולמחוק שני שערים של מכבי, היא סופגת את השלישי. מכבי מלמדת אותנו איך עושים התקפה מתפרצת. כן, זה היה, אתה יודע, אנחנו רואים את זה לא מעט פעמים שקבוצה עושה הכל לחזור למשחק, שולחת הרבה שחקנים קדימה. גם היו פה שלושה מצבים נייחים ברצף, כך שגם הבלמים כבר היו למעלה, ואז באה היציאה המהירה. ובלקמן שהיה באמת חלש ברגע שהוא נכנס, היה פעם מעורב בכל ההתקפה הזאת. שלוש פעמים הוא היה מעורב, הוא עזר לפחות בשער השלישי. עוד כדור לאשדוד, אבל זה לא יעזור כבר לרן בן שמעון ולחבורה שלו. שני שערים לא יסיקו כאן בשתי דקות. קורדנה סווטקוביץ', טרויאל, בן ארוש, גורדנה, זהו נבדל של טרויאל. פעם אחרונה, שחקן מנצח, בבקשה. מבצע אפיקומן של עלם. קונים ממחירים מיוחדים לחג ויכולים להגריל את כל הכסף חזרה. עלם. מוזס בא. הולי מוזס. ההילוך החוזר, הבקבוק החוזר של גולדסטאר. שותים, מחזירים ועושים טוב יותר לסביבה. אשדוד תצטרך לשפר קצת את יכולתה במשחקי החוץ. טיים ריקן עם עוד הזדמנות, אבל בן ארוש מונע את זה ממנו. טוריאל מנסה לצאת. מחכה לו הרננדס, ולדעתי מחכה לנו גם יגאל פרידי ממש רוקית. והנה הוא בא. יופי של משחק היה לנו בסופו של דבר. אשדוד במחצית השנייה עשתה לאיוון לבן ולמכבי תל אביב דפיקות לב, אבל הפנדל של חוזז והשאר בתוספת הזמן של ריקה סידרו למכבי עוד שלוש נקודות. כן, אשדוד בעיקר מהדקה 25 או הדקה 30 הראתה לנו למה היא נמצאת העונה במקום השלישי ולמה היא קבוצה כל כך טובה שמדברים עליה דברים טובים. בהתחלה היא לא הגיעה, היא הייתה חלשה, היא הייתה מבועלת, היא איבדה הרבה כדורים, זה עלה לה בשער שהיא ספגה. לאחר מכן היא נכנסה לעניינים, נתנה קרב למכבי תל אביב,
מכבי תל אביב במשחק הגנה טוב, הכישור היו טובים, בחלק ההתקפי קצת פחות, אבל גם זה הספיק לה כדי לקחת שלוש נקודות חשובות, לחזור למאבק מול מכבי חיפה, לצמק את הפער שוב לשתי נקודות, ולהשאיר את העונה הזאת עם קרב האליפות פתוח לגמרי. אשדוד כמובן חזק מאוד בקרב על מקום בפלייאוף העליון,